מה הוא רוצה החרדי הזה? הנה עוד פרזיט שלא עשה צבא, אנטי-ציוני. תרגיעו, אחים שלי, אני אכבר ציוני וגם עשיתי צבא, הכל בסדר. רוצים לשמוע מה האג'נדה שלי? אז ככה. אין דבר שאני אוהב יותר מהארץ המדהימה שלנו ומהעם המדהים שלנו. אין דבר שאני רוצה יותר מהתקומה של כנסת ישראל ומהבניין של ציון וירושלים. אני רואה את ההכרזה בעצרת האום, נס. מלחמת השחרור, נס. מלחמת ששת הימים, נס. מלחמת יום הכיפורים, איזה נס. מלחמת לבנון, נס. צוק איתן, נס. בקיצור, כל המציאות הקיומית שלנו מאז חזרנו הנה היא בגדר נס. ועדיין, איך שלא נסתכל על זה, אנחנו מוקפים באויבים שרק רוצים לאכול אותם. וגם אם נעשה שלום, וניתן לבני דודים את יהודה ושומרון, ירושלים, תל אביב וחיפה, ונעבור כולנו לירוחם, ברור לכל בר דעת שלא נגיע למנוחה ולנחלה. גם ברור לי שבכוח הזרוע בלבד לא נגיע לפתרון. מצד אחד, זכינו להנהגה ניסית כדי שנחזור הביתה ונבנה את הבניין המדהים, שבסייעתא דשמיא הגדולה בנינו בפרק זמן ניסי. ומהצד השני, כל העולם כולו מבית ומחוץ נגד ההתיישבות הכל כך הגיונית שלנו כאן בארץ האבות. מי אחראי על הגירוש מגוש קטיף? על עמונה? הקפאת הבנייה? אריאל שרון? האמריקאי? מי האויבים שלנו? הערבי? באמת. הרי אנחנו מאמינים שאין אדם נוקף אצבע למטה ללא שנגזר למעלה. פתאום שכחנו מאמרי חז"ל, אין השגחה פרטית, זה לא הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אולי זה בגללם. אני איש בשורה היום. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא ולא אחר. קשה? אנחנו נלחמים במקל שהקדוש ברוך הוא מחזיק ביד כדי לעורר אותנו. רוצים לשבור ולרסק את המקל ואנחנו עוד מתפלאים שכל העולם נגדנו? עד עכשיו קיבלנו וזכינו להנהגה ניסית. ומעתה התור שלנו להחזיר. מה להחזיר? לא שטחים, אל תדאגו. עכשיו, אחרי שאנחנו כבר כאן, והגשמנו את הממד החומרי של יישוב הארץ, הגיע הזמן להתבגר, להתפקח ולהתיישר. מהי השיבה שלנו ארצה? עסקת נדלן? זהו חזון אחרית הימים? זהו? ארץ ישראל היא ארץ רוחנית, בה אני לומד איך לקדש את הארציות שלי, איך לתת לאל להאיר עלינו על מנת שנחיה ישר. זו המהות של השם ישראל. תורת ארץ ישראל, עליה מדבר הרב קוק, בדיוק את זה מלמדת אותנו. לא כספר היסטוריה, אלא כתורת חיים. ספר יהושע נכתב בדיוק לשם כך, כדי שנלמד אחרי שמיצינו את המימד החומרי של יישוב הארץ, איך לחיות ישר. כשאנחנו חיים כך, יש לנו זכות גמורה להיות כאן בארץ ישראל החומרית, לא בתורת נס אלא מצד הדין. וכשזה יקרה, ואני, אתה ואת, נמצא את הדרך העולה לכיבוש הארציות, אף אויב בעולם לא יוכל לנו. אף אחד.